תהלים ספר רביעי, מזמור צדה. תפילה למשה איש האלוהים. אדוני, מעון אתה היית לנו בדור ודור. בטרם הרים יולדו ותחולל ארץ ותבל, ומעולם עד עולם אתה אל. תשב אנוש עד דקה ותאמר, שובו בני אדם, כי אלף שנים בעיניך כיום אתמול כי יעבור, ואשמורה ולילה. זרמתם שינה יהיו, בבוקר כחציר יחלוף, בבוקר יציץ וחלף, לערב ימולל ויבש, כי חלינו ואפיך, ובחמתך נבהלנו. שתה עוונותינו לנגדך, עלומנו למאור פניך, כי כל ימינו פנו ועברתך, חילינו שנינו כמוהגה. ימי שנותינו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, ורוחבם עמל ואבן, כי גז חיש ונעופה. מי יודע עוז אפיך וכיראתך עברתך? למנות ימינו כן הודע, ונביא לבב חוכמה. שובה אדוני עד מתי, והנחם על עבדיך. סבענו בבוקר חסדיך, ונרננה ונשמחה בכל ימינו. שמחנו כמות עיניתנו, שנות ראינו רעה. יראה אל עבדיך פעוליך, והדרך על בניהם. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו.